כי המקובלים אומרים לנו, תלמד תורה בלילה. ואומר לנו הרי יעקוק, שעוסק בתורה בלילה, הקדוש ברוך הוא, מושך עליו חוט של חסד ביום. אז יש שאלה באמת, למה בישיבות לא לומדים בלילה? בלילה כמובן אחר חצות. לא סדר ערב שלומדים עד 11 בלילה. לילה, אחרי חצות. לחבר את הלילה עם היום. אז זה רק סימן. סימן חשוב, מקובלים מקפידים עליו. אבל מה הסימן? מה זה בנפש? שכשקשה לך, כואב לך, לא נעים בחוץ, אל תחפש את התשובה בחוץ רק. לך למקום הנסתר. היא יכולה לתת לך את החיים. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. ככה אתה קונה אמונה. האמונה לא בזה שעכשיו אני אחפש אם עשיתי תאונת דרכים, איך לפתור רק איך לא לעשות תאונות דרכים. לא, יש פה משהו נסתר. תחפש אותו. מעבר למקרה. מעבר לעולם הזה. אם אתה חושב ואתה אומר, לא, לא, קודם נפתור את זה בעולם הזה. זה לא נכון. לא זאת הדרך. הדרך שאתה צריך קצת להפוך את האדמה. קצת להסתכל על רזי התורה, על רזי נפשך, על המקום שהוא מהווה סיבה מוקדמת לתופעה שאתה רואה בחוץ, שהיא יותר פנימית בדרך כלל. צריך להסתכל פנימה, לנפש, לרוח, לרצון האלוקי, לעולמות העליונים. ואני לא יודע איך לעשות את זה. אתה יכול להתחיל לחפש את זה, לראות מי כן יודע, להקשיב לדברים האלה, כי משם תבוא הישוע. לא תבוא מהמקום של פתרון חיצוני לדבר חיצוני. הרי הדבר החיצוני בא בשביל להביא אותך לנקודה הפנימית. בשביל מה יש לילה? כדי לקנות את האמונה.